בוקר טוב, בוקר טוב. איזה בוקר נפלא. כל כך מתחשק לי לצאת לטייל. היום יש לי חופש. עם מי הלך לי לטייל? בוקר טוב, בוקר טוב גברת פומפיה. רוצה לבוא לטייל? אין לי זמן, אין לי פנאי. היום מכינים במטבח לביבות. ואיך יהיו לביבות אם אני אלך לטייל? מי יגרה תפוחי אדמה? להתראות. יהיה לי יום עצוב מאוד. עצוב מאוד מאוד. הנה אני. מה אכפת? רוצה לבוא לטייל? הבוקר נפלא וארצי נהדרת. כל כך מתחשק לי לטבול בכנרת. אין לי זמן, אין לי פנאי. היום מכינים במטבח לביבות. ואיך יהיו לביבות אם אני אלך לי לטייל? מי תגן? אני חייב ללכת. להתראות. יהיה לי יום עצוב מאוד. עצוב מאוד מאוד. מר תרווד, מר תרווד, רוצה לטייל? הבוקר נפלא וארצי נהדרת. כל כך מתחשק לי לטבול בכנרת. אין לי זמן, אין לי פנאי. היום מכינים במטבח לביבות. ואיך יהיו לביבות אם אני אלך לטייל? מי יהפוך את הלביבות? מי ילבב? להתראות. יהיה לי יום עצוב, כל כך עצוב. אף אחד לא יכול לבוא איתי לטייל. שלום הארוך, שלום הארוך. מה, אתה לא ממהר? וכי למה עליי למהר? מה, לא שמעת? לא ידעת? היום מכינים במטבח לביבות. לביבות זה לא העסק שלי. אני לא צריך. יש לי היום יום חופש. באמת? רוצה לבוא לטייל? הבוקר נפלא וארצי נהדרת. כל כך מתחשק לי לטבול בכנרת. בוודאי, גברת נחמדה. בוא נלך לטייל. מעניין אם יישארו לנו לביבות. אולי רק פירורים.